שלום חברים, הפעם ניתן נקודה למחשבה מה טוב בכל הבלגן הזה של הקורונה. הבלגן הזה של הקורונה הוא כמעט כמו, או כמו אמונה באלוהים. יש אנשים שבטוחים שיש אלוהים, יש אנשים שבטוחים שאין אלוהים, יש אנשים שמבולבלים, וכל אחד עם הדעה שלו. וביום יום יש אלה שמאמינים, יש את אלה שלא מאמינים, ויש את אלה שבאמצע, שאלה את אלה שצמים בכיפור, אלה שצמים בראש השנה, כל אחד והשיגעון שיש לו בראש. ואותו דבר לגבי הקורונה, יש אנשים שמאמינים שיש קורונה, והם בפאניקה מהקורונה. אני רק אסביר, זה שיש קורונה, זה עובדה. יש מילה כזאת שנקראת קורונה, וזה שיש נגיף קורונה זה גם עובדה, כן? אבל זה שיש מגיפת קורונה, ושזה מאוד מאוד מסוכן, ויש לך מסכה על הפנים ואתה צריך להיזהר לא להדביק מישהו אחר ושהוא לא צריך להדביק אותך, זה כבר שייך מבחינתי לתחום הפרנויה, אלא אם כן אתה בקבוצת סיכון וכרגע זה לא הנושא. אבל בכל מקרה, הסיפור הזה של הקורונה זה כמו אמונה באלוהים. יש כאלה שמאמינים ברבנים, שזה הביבי נתניהו, ומאמינים שהוא מנסה להגן עלינו, ומאמינים שהבן אדם הנכון בזמן הנכון זה ביבי נתניהו, ואין עוד מלבדו, ואיזה מזל שביבי מציל אותנו מהקורונה, ואנחנו מוכנים לסבול למען הקורונה, ומוכנים לעשות הכל למען הקורונה, וכל ישראל ערבים זה לזה. וכמו שדתיים, יש להם מצווה תוכח, תוכח את עמיתך בתורה, שזה אומר שצריך להעיר למישהו שלא עושה מצוות. אותו דבר גם אם מאמינים שמישהו שלא הולך עם מסכה צריך להעיר לו, וצריך לרדוף אנשים שלא הולכים עם מסכה, ומי שלא הולך עם מסכה הוא מסכן אנשים. ובסין, המשוגעים בסין, שזה מדינה של מחורפנים על כל הראש, שם גם תופסים בן אדם ברחוב בלי מסכה ומרביצים לו, ורוצים לרצוח אותו, אוי ואבוי, איך אתה הולך בלי מסכה, תיזהר, יש פה נגיף מסוכן, רק שלא ירגו אותנו. והקורונה זה אלוהים, אנשים מפחדים מהקורונה, ואלה שמאמינים בקורונה, אז מבחינתם יש מכחישי קורונה וכופרים בקורונה, ומי שלא מסכים עם הדעה שלהם שהקורונה זה מסוכן יותר ממחלות אחרות, אז הוא כופר בקורונה וצריך להילחם בו וצריך לרדוף אותו וכו' וכו'. זה מצד אחד אנשים של משוגעים מצד אחד. ויש את המשוגעים מצד שני, שהם בכלל הלכו לכיוון ההפוך, הקורונה זה קונספירציה וזה מנסים להשתלט על העולם, ורשתות תקשורת וזה וסיפורים. מה החלל החיצון? כל תורות הקונספירציה האפשריות שיש, למה עושים את הקורונה? אוקיי, זה מצד שני. ויש את אלה שמה, והם חושבים שאלה מסוכנים, ואלה רוצים לרדוף אותנו, ורוצים להשתלט על העולם, ורוצים לכבוש את העולם. שדרך אגב הדברים האלה הם נכונים, אבל יש גם פה חלק מהפרנויות. מנסים לשתול לנו צ'יפים, ומנסים זה, מנסים שם. לא ששום דבר מזה לא נכון, כן? אבל יש בזה גם המון פרנויות. אז בקיצור, הסיפור הזה של הקורונה נהיה כמו מלחמת דת. האם בן אדם צריך להרעיב את האנשים ולסגור להם את העסק כדי להציל אותנו מסכנת הקורונה, או שצריך לזרוק לכלא את האנשים שסוגרים את המשק ולאחל להם שיחטפו קורונה? מה צריך לעשות? והמדינה מחולקת וזה, ויש דעות. ויש גם את כל אלה שבאמצע, יש את אלה שבאמצע שמנסים להבין מה האמת. כמה אמת? האם זה אמת? זה לא אמת? זה חצי אמת? האם יש מחלה? האם היא מסוכנת? כמה מסוכנת? כמה מתים? מתי מסוכנת? למה מסוכנת? יש, מנסים לחשוב בהיגיון. והדבר הטוב שיוצא מהקורונה הזאת, אחד הדברים הטובים, שזה יגרום לאנשים לנצח נצחים לחשוב. למרות שאנשים הם מטומטמים וכנראה שזה לא יעזור להם, אבל זה גם גורם לאנשים לחשוב, כי אחרי הבלגן הזה של הקורונה, הרי מתישהו תיגמר הקורונה, למרות שיכול להיות שלנצח נחיה עם הקורונה, כי מישהו ירצה לשלוט בנו ותמיד יספרו בתקופת הקורונה, אתה זוכר פעם שהייתה קורונה, איך ששלטו בנו. אבל מתישהו כנראה שתיגמר הקורונה, ואז אחרי תקופת הקורונה, כשבן אדם ישמע איזה מידע, הוא יגיד, רגע, אולי המידע הזה לא נכון כמו הקורונה, אולי הוא לא נכון כמו כופרי הקורונה, כמו מכחישי הקורונה, כמו משוגעי הקורונה, כמו הפרנויות של הקורונה. זאת אומרת שהקורונה גורמת לך להבין שיש פה טירוף בעולם. או שאתה משוגע ואתה פרנואיד של הקורונה ואז אתה חושב שכולם לא כמוך, או שאתה חושב שיש פה איזה קונספירציית קורונה ואז אתה חושב שהם משוגעים מצד שני, או שאתה איפשהו באמצע ואז אתה חושב שגם אלה משוגעים וגם אלה משוגעים. אבל הקורונה מראה לך שהעולם מוקף במשוגעים. יש את המשוגעים האלה, יש את המשוגעים האלה ויש את המשוגעים האלה. עכשיו, כל אחד חושב שכל השאר משוגעים. אלה שהם פרנויה של הקורונה, הם בפרנויה מארץ הפרנויות, מה יקרה להם? והם משתחרפנו על כל הראש.
ויש את אלה שהם שורפים טכנולוגיה של 5G, כי הם מפחדים שמה יקרה להם, מה זה קשור לקורונה בכלל. ולא ניכנס עכשיו, כי זה לא נושא כרגע אם זה קשור לקורונה. יש את אלה שהם מנסים לשמור על שפיות, שאומרים רגע, מה האמת? האמת היא שיש פה מחלה, שקוראים לה קורונה, שהיא מסוכנת. אף אחד לא רוצה לחטוף קורונה, כמו שאף אחד לא רוצה להיות מצונן, כמו שאף אחד לא רוצה לחטוף שפעת, אף אחד לא רוצה לחטוף קורונה. ויש אנשים שבדיוק כמו שהם יכולים למות משפעת, הם יכולים למות מקורונה, עד כאן זה נכון, אבל כל הפאניקה וכל הקונספירציות וכל זה, זה כל אחד לוקח את זה לצרכיו האישיים. אחד רוצה להתפרסם, אז הוא מספר שיש קונספירציה. אחד רוצה לעשות אנרכיה, הוא מספר שיש קונספירציה. אחד רוצה לעשות דיקטטורה, הוא גם מספר שיש פה, הוא מספר שיש איזה מגפה, שהוא צריך להציל אותנו, וסגר, ושלא יקרוס מערכת הבריאות, והסיפורים. כל אחד משקר לצד שלו, והבן אדם מנסה באמצע להיות שפוי, לראות מה האמת, מה לא האמת, מה נכון, מה לא נכון. אבל המוסר השכל שצריך, ללמוד מהקורונה, אחד הדברים המרכזיים שהקורונה הזאת נותנת לאנשים, זה להבין שכולם סביבך משוגעים. ולכן מה שאומר, שבפעם הבאה שמישהו מספר לך סיפור, אתה אומר, רגע, אולי כולם טועים, הרי גם בקורונה חצי טעו. ואולי כולם טועים, כל פעם שבן אדם שומע דעה, שתמיד יזכור שיכול להיות, גם אם חצי כדור הארץ אומר לך משהו, אולי משוגעים, אתה זוכר בתקופת הקורונה שלפחות חצי הוא משוגעים, נכון? העולם אפשר להגיד מתחלק לשלושה שלישים, את הפרנואידים, את הקונספירטיבים ואת אלה שבאמצע. ואתה אומר, גם אם שני שליש מהעולם אומרים לי משהו, אולי הם משקרים אותי. ולכן חברים, בשורה התחתונה שתבינו, כל אחד שיתבונן לעצמו ויבין ויראה איך כולם סביבו בית משוגעים אחד גדול, הפרנואידים, הקונספירטיבים, וכל אחד תלוי באיזה עמדה הוא נמצא. אני נמצא בעמדה של האמצע, ולכן מבחינתי יש את החולה נפש מצד אחד, ויש את החולה נפש מצד שני, והחולה נפש מהצד הזה, שהפרנואידים יותר מסוכנים מבחינתי מהחולה נפש של הקונספירטיבים, כי הקונספירטיבים לפחות לא מנסים לכפות עליהם מה לעשות. הפרנואידים מנסים לכפות עליהם מה לעשות, לכן מבחינתי יותר מסוכנים. ביום שהקונספירטיבים התחילו לעשות אנרכיה ולשרוף דברים, אז הם גם יהיו מסוכנים. אלה מסוכנים ואלה מסוכנים. הפרנואידים, הקונספירטיבים מזינים את הפרנואידים, הפרנואידים מזינים לקונספירטיבים ומנסים להרוג אחד את השני, ואנחנו באמצע סובלים. בכל מקרה חברים, שכל אחד ייקח לתשומת ליבו, כשהוא שומע מידע, שיבדוק אותו. מי אמר שזה נכון? האם זה נכון? תתחילו לחשוב בעצמכם, תתחילו לחשוב בהיגיון בכל תחום. הקורונה הזאת תיזכר לדורי דורות כתרמית. או התרמית שאין קורונה, או התרמית שיש קורונה. יש פה תרמית, יש פה תרמית כלשהי. או שאלה מרמים, או שאלה מרמים, יש פה תרמית כלשהי. ולכן תמיד שאתה מקבל מידע, תבדוק אותו. גם שאתה רואה בן אדם שנראה לך מוכשר וזה וזה אומר לך מידע, תבדוק איזה עובדה, איזה פירוש, הוא ראה את זה, הוא בדק את זה, הוא שמע את זה, תבדוק את זה. קחו את הקורונה כטריגר, כמשהו שאמור לעודד אתכם לחשוב בצורה עצמאית ולחשוב בהיגיון ושלא יעבדו עליכם. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב קורונה, שקר הקורונה, אמת הקורונה, מה האמת לגבי הקורונה, האם הקורונה היא קונספירציה, למה יש סגר קורונה, מדוע יש קורונה, האם לעשות סגר קורונה, בעד הקורונה, נגד הקורונה, דעות על הקורונה, תחקירי הקורונה, כל מה שעולה בדעתכם, ולראות איך לחשוב בהיגיון, איך לבדוק דברים, איך לנתח דברים, וכו' וכו'. ושיהיה בהצלחה.